אחר צהריים טובים. אמיר קרמין, יושב ראש עמותת פרקינסון בישראל, יעניק את פרס מפעל חיים לקידום תחום הפרקינסון לאדם מיוחד במינו. האדם המיוחד הוא רפיל דור. השכיל למצוא את הריקוד שיסייע לו להתמודד עם מרד הגוף. הפרופסור רפיל דור רתם את פרסומו ומעמדו כאיש אקדמיה בכיר וידוע כדי לשמש מודל לחיקוי עבור קהילת המתמודדים. כדי להפיץ את הבשורה שאת מיסטר פרקינסון יש לנהל, רפי, על זה אנחנו חברי הנהלת העמותה והוועד המנהל מעניקים לך תעודת הוקרה זו. תודה רבה. אני יכול לומר לכם בוודאות, הריקוד הסלוני העלה באופן דרמטי את איכות חיי וגם את איכות חיים של מתמודדים רבים אחרים. החיים תחת איום הקורונה גרמו למתמודדים רבים להתנהל ההפך הגמור המומלץ. במקום להיות בתנועה לצלילי המוזיקה וחברת מתמודדים אחרים באווירה נהדרת, נאלצנו להישאר בבית. במאי 2021 ניתן לומר שאנחנו מתחילים תקופה חדשה וחוזרים במלוא הכיתו לשגרה מבורכת ובפעילויות חדשות רבות. אבטיל הריקוד יחד עם נחישות, התמדה ואופטימיות הם המורשת שלי בארץ ובעולם. תודה רבה לכולכם.